שלום לכם צופים יקרים, היום אנחנו נעסוק בנושא שמהווה את משימת חיינו בחינוך ילדינו. אני קורא להרצאה חינוך לערכים בכוונה. דעתי היא שבית הספר צריך להיקרא בית החינוך. בית הספר לא רק צריך לפתם את הילדים בידע, אלא צריך בעיקר לחנך אותם לערכים, לתת להם כלים כדי שיוכלו להתמודד עם המכשולים של החיים, פשוט להכין אותם לחיים. זה לא אומר שבית הספר צריך להפסיק ללמד ידע, ימשיך ללמד ידע, אבל צריך לעשות את זה מתוך תוכנית מערכתית שכוללת גם סוגיות מקצועיות, אבל שגם בתוכן וגם בדרך העברתם צריך להיות נושא הערכים והחינוך כעמוד שדרה. היהדות רואה בחינוך אתגר, משימה, תפקיד. כל אחד כשבא לעולם הזה יש לו תפקיד, יש לו משימה. המשימה שאדם צריך לעשות כדבר עיקרי בחייו הוא לחנך את בניו, לגדל את בניו על ברכי התורה ממצוות, להכין אותם לחיים, לתת להם כלים כדי שיוכלו להתמודד בעתיד. הדבר הזה עלה על שולחנם של קדמוננו. עוד במפגש בין משה רבנו לבין פרעו, עלה הדבר הזה על שולחן הדיון. משה רבנו אומר לפרעו, כשביקש ממנו לתת אפשרות לעם ישראל לצאת למדבר משך שלושת ימים כדי לעבוד את השם, כדי להקריב קורבן לשם. ואז משה מסביר איך זה צריך להיות. בנערינו ובזקננו נלך, בבננו ובבנותינו, כי חג לשם לנו. משה אומר לפרעו, אתה צריך לדעת שאצל עם ישראל החינוך עומד בעדיפות ראשונה. כשאנחנו הולכים לעשות פעולה חינוכית, אנחנו לוקחים איתנו את הנער, את הילד, את הבת. אנחנו הולכים שלובי זרוע. מפני שזה מטרת העל שלנו, להקים דור חדש. פרעו כמובן פחד מהאידיאולוגיה הזו. אומר, מה? זה עם שדואג לדור העתיד בצורה כזו כל כך עקרונית. ואז הוא אומר לו, משה, לכן לכונה הגברים ועבדו את השם. כאותה אתם מבקשים, מה אתם רוצים לעבוד את השם? הנער הגיע לגיל שצריך לעבוד את השם. אבל משה כמובן התעקש ואומר, אתה פשוט לא מבין מה האושיות של העם הזה. העם הזה מעמיד את החינוך בראש מעייניו, בראש שמחתו, ובלעדי הילדים, בלעדי התא המשפחתי, שהולכים שלובי זרוע כדי לעשות פעולה חינוכית, פעולה אמונתית, אנחנו לא נלך. ואכן, הוא ביטל את ההליכה. החינוך, חכמים רואים בו עבודה קשה. לא קל לחנך. עד כדי כך שישנו איזה מדרש שאומר, קל יותר לגדל לגיון של זיתים בגליל, מאשר לחנך ילד אחד בארץ ישראל. שימו לב, המקום האידיאלי שבאמת אפשר לחנך בו וראוי לחנך בו ילדים זה ארץ ישראל. אווירה של ארץ ישראל מחכים. שימו לב מה אומר בעל המדרש,
קל יותר לגדל לגיון של זיתים. לגיון של זיתים זה קבוצה גדולה של זיתים, וזה לוקח המון שנים עד שהעץ נותן את הפרי, את הזית. זה יותר קל לגדל את הקבוצה הגדולה של זיתים עד שמגיעים לפירות, מאשר לחנך ילד אחד, ואיפה? בארץ ישראל. כך שצריך הרבה חוכמה, הרבה תבונה. זו מלאכת מחשבת ממש לחנך את הילדים. הסטטיסטיקה לא מחמיאה לנו בתחום הזה. אחד מכל 10 ילדים, לצערי הרב, צורך סמים. האלימות גואה וגוברת. פחות מ-50% ילדים מוציאים את הבגרות שלהם. אבל בעיניי, העובדה שאין חינוך זה הרבה יותר קשה מאשר אי הוצאה של הבגרות. הצריכה של הסמים והאלימות הרבה יותר קשה מאשר כשהילדים לא מביאים את האחוז הנדרש בבגרות. ולכן יש לעשות הכל כדי לחנך את הילדים. ואני כמובן פונה גם לבית, לבית החינוך, לבית, להורים. הורות זה תפקיד לא קל, קשה. צריך להכין את הבית עוד מאז הזוג מתחתן. צריך להכין את הבית שיהיה בית ראוי לחינוך, להכין אותו לילדים. צריך להתחיל בחינוך של ההורים. התקשורת הטובה בין שני בני הזוג. האהבה ביניהם. הקשר הטוב ביניהם. הסבלנות. הכבוד ההדדי כשפונים אחד לשני. הוא שנותן משענת לחינוך. כשילדים רואים שיש קשר טוב בין שני ההורים. כשאין צעקות בבית, אין כעס. לפעמים יש בעיות, לפעמים יש קונפליקטים, אבל יודעים איך לפתור אותם. יש כבוד, יש יחס טוב. 90% מעבודת החינוך כבר נעשתה. הילד ברגע, מהרגע שהוא נולד ופוקח את עיניו ורואה את אמו שמרעיפה עליו אהבה וטיפול ודאגה. כשרואה את אמו מחייכת, כשרואה את האבא מחייך, כשהילד רואה ששני ההורים מחייכים זה לזה ומכבדים זה את זה, הם מפנימים הרבה ערכים. שם אנחנו בונים את המצע של החינוך של הילדים. ואז אנחנו מגיעים לנושא חשוב ביותר שנקרא הדוגמה האישית. עוד במקרא שלנו, בתורה, יש לנו משענת לחשיבות הדוגמה האישית. מסופר על אברהם אבינו שהגמרא אומרת שהיה מוציא את הגמלים שלו זמומים כדי שלא יראו בשדות זרים. שואל הרמב"ן, וכי גמליו של אברהם הם פחותים מאשר חמורו של רבי פנחס בן יאיר, שמסופר עליו שהוא לא אכל בר לא מאוסר. אפילו דמי ספק מאוסר, הוא לא אכל. הוא הרגיש שהתבואה לא מאוסרת ולא אכל. אומר הרמב״ם, וכי גמליו של אברהם פחותים בערכם מאשר חמורו של רבי פנחס בן יאיר. ודאי שגמליו של אברהם לא יראו בשדות זרים, ודאי הוא הרגיל אותם לא להיכנס לשדות אחרים. אז למה הוא צריך לזמום, לקשור את הפה שלהם כדי שלא ילכו, לא יוכלו לאכול בשדות זרים של אחרים?
אלא אומר הרמב״ם, מפני שחשובה מאוד הדוגמה האישית. הרמב״ם הוא מנהיג, הוריו של כל הקהילה. הוא צריך לשמש דוגמה. ולכן הוא קשר את הפה של הגמלים, למרות שלא היה צריך לקשור אותם. גם כן, מאברהם גם כן. נביא עוד דוגמה. אברהם כמובן, כשהגיעו אליו האורחים, שלושת המלאכים, האורחים, אז ראינו שם את הריצה והדאגה. הוא בעצמו, במו ידיו, במו רגליו, רץ והביא, ויקח, וירוץ אל הבקר, ויקח עגל בן בקר רחבתו, וילך, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו. ושואלים דווקא בעניין הזה, למה הוא נתן לנער? אומרים, כדי לחנכו, ראשי אומר, כדי לחנכו במצוות, במצוות הכנסת אורחים. לתת לו הלכה למעשה שיעזור במצווה הזו של הכנסת אורחים. והגמרא אומרת שמה שאברהם עשה במו ידיו לאורחים, הקדוש ברוך הוא בעתיד עשה באופן ישיר לעם ישראל. מה שנתן על ידי שליח, שנתן את העגל לישמעאל, שם רשי אומר שזה מדובר הנער, זה ישמעאל בנו, שנתן לישמעאל להכין במו ידיו על ידי שליח, הקדוש ברוך הוא נתן על ידי שליח. ושואלים, הרי אברהם נתן לישמעאל להשתתף במצוות הכנסת אורחים כדי לשתפו במצוות החינוך, כדי להרגילו. אז מדוע הקדוש ברוך הוא נותן את זה דווקא על ידי שליח ולא גם באופן ישיר? הרי הוא עשה את זה מבחינה ערכית. אומרת הגמרא, אומר המדרש, מפני שכשאדם נותן דוגמה אישית, זה עדיף מאשר לתת לו לעשות. אברהם היה צריך לקחת את ישמעאל איתו, והוא עצמו ייקח את העגל בן בקר ויכין אותו ויגיש אותו בפני האורחים. העובדה שאברהם עצמו יעשה את הפעולה מול עיני הנער ישמעאל, עדיפה יותר מאשר לתת לו להתמודד לבד. כך אומר המדרש. מכאן אנחנו רואים שהדוגמה האישית היא מאוד חשובה. איך כתוב שם? אנחנו אומרים כל יום בקריאת שמה, ודיברת בם ושיננתם לבניך ודיברת בם. אתה רוצה לשנן אותם לבניך? אתה רוצה לחנך את הבנים שלך על ידי ערכים מסוימים, הנהגות מסוימות, לימוד מסוים, ודיברת בם? אתה צריך קודם כל לדבר בם. אתה צריך ליישם את מה שאתה רוצה לעשות. כשאתה תיישם הלכה למעשה, והילדים שלך יראו אותך מקיים, הערכים, החינוך יופנם פנימה. יהיה הרבה יותר חזק מאשר להטיף. זכרו כלל חשוב. הילדים לא לומדים מהטפה. הם לומדים מחיקוי. הם לומדים ממודל, מדוגמה אישית, ממופת. שאתה מראה מה שההורים מתנהגים, ההנהגה שלהם האמיתית בתוך ההתנהגות, בתוך הבית, ההתנהלות בתוך הבית, היא שמחנכת את הילדים ופותחת בפניהם שערים ונותנת להם כוחות נפשיים וכלים ואמצעים להכין אותם לקראת החיים. וכי זה לא זה? הרי הבית זה העולם הקטן של הילדים, והאנשים הפועלים בתוכו זה הציבור הכללי. מה שהאנשים עושים בתוך הבית הזה, העולם הזה הקטן, זה בעצם מה שמושתל בתוככי נפשם של הילדים, ועם זה הם יוצאים לחיים.
זה כמו שמסופר שראש ישיבה אחד בא אליו אברך ורצה להזמין אותו לחופה, לחתונה שלו. והרב אומר לו, זה ראש הישיבה, אומר לו, תראה, אני אשתדל לבוא, אני אבוא, אבל בתנאי שהרבנית תסכים. כל פעם שבא אברך אחר, היה נוהג לומר ככה. בא להזמין אותו לחתונה שלו, אני אבוא בעזרת השם, אם הרבנית תסכים. ושאל אותו, הרב שמלווה את האדמור הזה, אומר לו, כבוד הרב, אני תמיד שמתי לב, שתמיד הרב הוא בא, לכל החתונות, לכל הנישואין של האברכים בישיבה, קורה לפעמים מבחינה רפואית, איזו עקבה שהרב לא יכול לבוא, אבל תמיד הוא מתנה את זה בהסכמת הרבנית, אומר לו, אתה לא מבין. הרי הוא עומד עכשיו להתחתן, אז אני רוצה לומר לו, לתת לו דוגמה אישית, שכל דבר שהוא רוצה לעשות בבית, שישאל את דעתה של האישה, של הרבנית, שהכל יעשה על דעת שניהם, כדי שחלילה לא יהיו ויכוחים ביניהם. וזה מה שהנושא של דוגמה האישית, שהוא מאוד חשוב. יש פסוק במשלי שאומר, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה. זה משפט חזק שכתב שלמה המלך, החכם מכל אדם, ומתכוון לנושא החינוך. הפשט של הפסוק, אם אתה רוצה להצליח בחינוך הנער, חנך אותו על פי טבעו של הנער הזה. אין שני נערים דומים, אין שני ילדים דומים, אין שני הורים מחנכים, שני זוגות הורים מחנכים באותה הצורה, אין שני מורים שונים מחנכים באותה הצורה. צריך למצוא את הדרך לכל ילד, על פי הנטיות שלו, על פי כוחות הנפש שלו. יש ילד תוסס, צריך להתאים לו את הפדגוגיה, את דרך החינוך, דרך הלמידה. ויש ילד רגוע, הוא לא מתאים ללמד אותו שהוא יהיה מדריך סקי, או אם אני מתכוון עכשיו מבחינת מקצועית, אלא ואם הוא תוסס, לא מתאים לתת לו לעבוד באיזה מוזיאון לחקר בולים או משהו כזה. צריך להתאים את הנטיות של הילד למקצוע, לאופי הלמידה שאנחנו מלמדים. רב שמשון רפאל הירש, שהיה מחנך דגול עוד בגרמניה, אחד המחנכים הדגולים שקמו לעם ישראל, יש לו ספר שנקרא יסודות החינוך, ושם הוא מתייחס לפסוק שכתוב לגבי בני יצחק ורבקה, יעקב ועשיו. כתוב שם, ויגדלו הנערים, ויהי עשיו איש יודע ציד איש שדה, ויעקב אשתם אוהב אוהלים, יושב אוהלים. שני תלמידים, שני ילדים שונים לחלוטין. אחד איש שדה, יש פירוש שאומר מה זה איש שדה, כולו שדה, כולו חוץ, כולו חיצוניות, כולו פעילות. הוא היה כולו רותח, דמו רותח. הוא צריך כל הזמן להיות בתנועה, היפראקטיבי כזה. לעומתו, יעקב אבינו היה ילד רך ונעים וטוב ורגוע. ויעקב איש תם יושב אוהלים. שני ניגודים לחנותים, שני אחים, אבל עם מזג, עם נטיות, עם אישיות שונה לחלוטין אחד מהשני. רב שמשון רפאל הירש, הוא רואה בחינוך של יצחק ורבקה, הוא רואה איזשהו דופי. לו לא היה אומר את זה, אנחנו אסור לנו לומר את זה. מי אנחנו שנבקר את שני הענקים, יצחק ורבקה?
שני ההורים, אבות, מהאבות והאימהות. אבל הוא אומר, התורה היא לא עושה פרוטקציה. היא מספרת את הדברים כהווייתם ורוצה ללמד אותנו איך אנחנו צריכים לחנך. אומר רב שמשון רפאל הירש, והגדלו הנערים כשלאחר שיצחק ורבקה חינכו אותם באותו סטנס, באותה המידה, באותה אפשרות, באותו נופך. הושיבו את שניהם על אותו ספסל לימודים. לימדו אותם אותה סוגיה באותה דרך. אומר, זו הטעות. הם היו צריכים לחנך את שני הנערים בצורה שונה לחלוטין. אומר רב שמשון רפאל הירש, לו השכילו, כך הוא אומר, לו השכילו יצחק ורבקה, להבחין מקטנותם בנפשות הפועלות, בהבדלים התהומיים שבין יעקב לבין עשיו, והיו מחנכים אותם כל אחד על פי נטיותיו בצורה שונה לחלוטין, היו מצליחים לחנך אותם. ואומר רב שמשון רפאל הירש, לעשיו היו כוחות אדירים, אפשר היה להסב אותם. דווקא לאפיקים החיוביים אפשר היה להסב אותם בצורה נכונה, כדי שיוציאו ממנו דווקא את הטוב, את החיוב. ולכן כנראה שלימדו על פי את שניהם, על פי הדרך המתאימה לאופיו של יעקב, ולא התחשבו באופיו של עשיו. יש ילד שלפעמים נותנים לו דווקא לשאול, אז הוא מצליח יותר ויותר. כשהייתי מנהל בית ספר, הייתי נוהג להיכנס לשיעורים של מורות, וקורה לפעמים שאני רואה את השיעור, ואני רואה ילד שם בקצה מצביע למורה, ומרים את ידיו, ולא תמיד המורה נותנת לו לשאול, כי בדרך כלל מורים הם עוסקים בקבוצה התוססת שנמצאת לידם, הילדים שכל הזמן משתתפים, אבל אלה שבפריפריה של הכיתה, הם מזניחים אותם. אבל הוא היה מצביע, ובסופו של דבר היא נתנה לו פעם אחת אחרי שהצביע הרבה, ואני שם לב, בעיניי היו לילד הזה, וליבי היה עם הילד הזה דווקא, לא עם אלה הטובים. הטובים תמיד ידעו ותמיד ילמדו. והיא נתנה לו והוא השיב, ואז המורה אמרה לו, זה לא נכון, אתה טועה. ואז אני ראיתי הילד הזה הוריד את האצבע, יותר לא הצביע. היא פשוט שיתקה אותו. מילת העידוד, העידוד נותן כוח לילד. אנחנו צריכים לעודד את הילדים בבית, לא למצוא את הנקודה החלשה ושם להתביית. ולהוריד את התדמית, את הדימוי העצמי של הילדים שלנו, אלא אדרבה נחפש את החוזקות, את נקודות החוזק שיש בהם, ולהעצים אותם דרך הנקודה. אנחנו לא צריכים להשוות בחינוך בין הילדים שלנו לבין הילדים של השכנה. יכול להיות שהילדים של השכנה הצליחו במידה מסוימת, אבל כל ילד הוא עולם מלא. אנחנו אסור לנו לראות בילד קרץ קפיצה חברתי להצלחתנו, אלא כל מעייננו הוא טיבו של הילד, אופיו של הילד, וכך בעזרת השם נצליח, אמן כן יהי רצון.